אני מקווה שכולכם הולכים שלווים ולא חרדים מזה שאנחנו קצת בבלבלה עם כל ההוראות שאנחנו מקבלים, ומכיוון שאנחנו מקבלים את הכל בברכה, גם את הדברים האלה שמשתנים לנו מרגע לרגע, אנחנו נמשיך בתרגול שלנו, כי אני חושבת שבסך הכל עשינו את זה. אני חושבת שבסך הכל, למרות כל הקושי, עברנו את התקופה הזאת, חבשנו מסכות, זה קצת מוזר, אותי זה קצת מעציב גם, כי אנחנו לא עושים קשר עין, אז אני מבקשת מכם, המתרגלים, גם ברחוב, לחפש קשר עין עם אנשים. הבדידות שאנשים חווים הוא חלק מזה שאין לנו מגע. שני, איזה יופי, כולם מצטרפים. אני רוצה לפתוח בשני קטעים קצרים מהספר קולות האדמה של צ'ואנג צה. זה קצר, זה יפתח לנו את התרגול הראשון, ובהמשך אנחנו נעבור למשהו אחר שהבאתי לכם, תרגמתי לכם משהו באיכות גבוהה. אז ככה, זה מתחיל כך. כחץ שלוח, אתה בודק ובוחן. חוכמתך, חוכמת התחבולה, ואתה מעמיד פנים כאילו אינך שלב ורגוע. כל זה אינו מעורר אמון. באזור הגבול, אדם כמוך היה נחשב לשודד. הקטע הבא, באותה רוח. כששיכור נופל ממרכבה, גם אם המרכבה נוסעת במהירות רבה, הוא לא ימות. לשיכור עצמות ופרקים כמו לכל אדם, אך הוא לא ייפגע כמו כל אדם שכן רוחו שלמה. אין הוא יודע שהוא נוסע במרכבה, ואין הוא יודע שהוא נופל ממנה. חיים ומוות, פחד ורעדה, אין להם מקום בליבו. על כן, הוא נתקל במה שנתקל, מבלי שירתע. אם לשלמות כזו זכה, שהוא ספוג ביין, לאיזו שלמות יזכה אם יהיה ספוג שמיים. מקווה שמצא חן בעיניכם את שני קטעים הקצרים האלה. אנחנו פונים בחזרה מבט לעצמנו. אני מקווה שאתם מתרגלים, ואני מקווה שהתרגול הזה עוזר לכם לעבור את היום-יום ברוגע, ואם לא, אז תחזירו את עצמכם לזה, כי זה חשוב. אנחנו דרך בריאות הנפש ובריאות הגוף, הם הולכים בבת ביד, ואנחנו צריכים לעזור לזה. צריכים להביא את עצמנו למקום הזה. Blame into one. אם אנחנו חווים עכשיו חוסר שקט, עצבנות בגוף, כעס, חרדה, כל סבל, אנחנו מונים, אתם יודעים, אני לא אמרתי לכם את זה, אבל המספר של כמות ההוראות שהבודה נתן הוא 84,000 כתבים. 84,000 כתבים הם מספר הסיבות שלנו לסבל בחיים. אותם מצבי תודעה שבהם אנחנו סובלים במצב כזה או אחר. 84,000 סוגים של סבל אנחנו פוגשים בחיים במצבים שונים. וכל זה תוצר ופרי התודעה שלנו. אז אנחנו לוקחים את ה-blame into one, כי אנחנו יודעים שאם אם החוק הראשון אומר פוטנציאל הסבל נמצא בכל, ואם אני פוגש בסבל, אז משהו בתפיסה שלי זיהה משהו שלילי, זיהה משהו שאני לא רוצה, או זיהה משהו שאני כן רוצה ולא קיבלתי, זיהה משהו שהוא לא בסדר או לא צודק מבחינתי, ואת כל הדברים האלה אנחנו רוצים לרכז חזרה למי שהדביק את התווית, מי ששם את התווית הראשונית. אז אנחנו רוצים לדעת איך אני בחרתי את התווית הזאת. למה התווית הזאת הדבקתי אותה ואני מתעקש עליה. ברגע שאני מוכן ומזומן להסתכל על התווית ואולי להסיר אותה אפילו לרגע,
ולשפוט את הדברים שאני פוגש עוד פעם, סביר שאני אבחר בתווית אחרת. אז אני כל הזמן רוצה להיות מחוברת למה שאני מרגיש, מחובר לתווית, כי הרי זה קשור, התחושה באה קודם, והרגש בא אחר כך, ואני רוצה לדעת איפה הנקודת מפגש הזאת, כי בנקודת מפגש הזאת אני יכול לשנות בעצם את כל החוויה שלי. ואנחנו יודעים שרוב החוויות השליליות באות לא מזה שאנחנו פוגשים הרי בדברים שמחים, אלא בדברים השליליים שאנחנו תופסים לעצמנו כחשובים. רק אם זה חשוב לי, אני פוגש בסבל. אם זה לא חשוב לי, אני לא פוגש בסבל. מהו גורם החשיבות שנכנס לתוך התווית הזאת? למה זה חשוב לי? אלה השאלות שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו. הרי אימון התודעה בא ואומר, עד שאני לא יכיר כל פינה ופינה, ועד שלא סובבתי כל אבן ואבן, אני לא יודע מה עוד התודעה עלולה להסתיר ממני, שאני אפגוש בחוץ ויקח אותי חזרה אחורה. אני לא יודע מתי יקרה שאני אהיה במצב הטוב ביותר שלי, במצב האולטימטיבי שלי, ואני אפגוש במציאות שתפעיל אותי. אז אנחנו עושים את העבודה כל הזמן. לא משנה עכשיו, טוב לנו או רע לנו, עושים את העבודה הזאת כל הזמן. ואם פגשתי במשהו ממש משמח, אז תעצרו רגע, למה זה שימח אותי? מה זה הפעיל אצלי שעשה אותי כזה מאושר? ואז אתם תראו ואתם תגלו שככל שתעשו את זה כשאתם הולכים בדרך, אתם מגלים רגעים של שמחה, ורגעים של עצבנות, ורגעים של עלבון, ורגעים של אושר, ורגעים של אהבה, ורגעים של נתינה. כל הרגעים האלה יתחילו להתווסף, וכל מה שאתם תראו זה עד כמה הנתינה והאהבה והשמחה קורית כשהתודעה שלנו עסוקה בחוץ, עסוקה באנשים שאנחנו אוהבים, עסוקה בדברים שממלאים אותנו. וככל כמה שאנחנו אומללים ואנחנו מרגישים בעצב, כעס, קינה וכל שלל 84,000 הטיינס האלה שבאים לחאר לנו את החוויה, אנחנו נמצא שזה תמיד סובב סביב האני הזה. ככל שאני צמצמתי את הדברים של האושר שלי ומה שיש לי ואיך אני משמר את זה, אז אני פחות פתוח, אני פחות חווה את הבחוץ, ושם זה כואב. אז אנחנו נתחיל את המדיטציה הראשונה. המדיטציה השנייה בעצם תלווה את מה שאנחנו פגשנו עכשיו. אני אשלב את שני המדיטציות יחד, כי הגיע הזמן שתוכלו גם לעבור ממיינדפולנס להתבוננות, מבוננות לאנליטית, מאנליטית חזרה למיינדפולנס. אנחנו רוצים להיות גמישים כמו ספורטאים שעכשיו עולים לאולימפיאדה, שלא תהיה כרגע. אוקיי? אז אנחנו ניכנס למדיטציה. נתחיל במיינדפולנס. אנחנו ניקח את 5 דקות הראשונות האלה לזה. למקם את עצמנו בנשימה. נעצום עיניים. ניישר גב. ניקח 3 נשימות עמוקות. נתאר את האוויר סביבנו. הנשימות האלה ממלאות אותנו בחיים חדשים. ואנחנו נמקד את כל כולנו לעלייה ולנפילה של הבטן בנשימה. הכל בבטן. ונאפשר לבטן להתרווח. חלל הבטן נפתח,
ואיך זה נסגר. איזו תנועה הנשימה עושה. לא בלשפוט, רק לגלות. מרגישה מערכת יחסים האדוקה הזאת, בין השאיפה לנשיפה, לאיבר הזה שמתמלא ומקבל ומשחרר ללא מלחמה, ללא התנגדות. מתרחב ומקבל, מתכווץ ומשחרר. חלל הבטן יודע אינטואיטיבית לא להיאחז בנשימה הזו. אנחנו מדברים על interchange. האקסצ'יינג' הזה של נשימה לנשימה. מין כך ותן כזה. עם הפעמון אנחנו נשחרר את הבטן, אנחנו ניכנס לדקה של התבוננות, נפגוש את מצב התודעה ונעמוד אותה. התבוננות אינה דורשת דבר, חוץ להיכנס לנעליו המתבוננות, ההזדהות, אני מודד טמפרטורה לתודעה שלי. אוקיי, מכאן לקחנו צד לאחור, וכמו שאמר המורה דוגן, הדליקו את האור פנימה. תחשבו לא לחשוב, לא לחדוף אחרי המחשבות, ולהכל לעבור טוב או רע.
ובכל תחושה, מחשבה או רגש מתנה. ולכל מעבר חופשי. אל תאחזו בדבר, אל תשפטו, אל תשוו, אל תחליטו דבר. זוכרים לחשוב, לא לחשוב. אנחנו הולכים לתרגל עכשיו מדיטציה אנליטית של יוגי גדול בשם שנטי דווה, ולמדיטציה הזאת קוראים תן לי לראות מעבר לעצמי. ואתם יודעים, כרגיל, הרי כל האימון הזה בא כדי שניפתח לעולם ונפסיק לפחד ונלך באמונה ונהיה מוכנים להנמיך את גובה החומות האלה שהצבנו סביבנו, סביב העולם הפרטי שלנו. היכולת הזאת ללכת בביטחון בחוץ נובעת מהמקום הזה שאני יכול להאמין באנשים שאני פוגש. למרות שזה אף פעם אין הבטחה בכך, אבל זאת הנטייה שאנחנו רוצים לאמץ לעצמנו. מהסיבה הפשוטה שברמה ההישרדותית שלנו אנחנו גם ככה on edge, ואנחנו רוצים לאמן את התודעה לרדת מהעץ הזה שקוראים לו סכנה, כדי שהיא תבין שהסכנה היא לא באמת ממשית, ושנחזיר את עצמנו למקום שנהיה קצת יותר פרנדלי. שיהיה לנו יותר קל לייצר בעצם את האינטרצ'יינג' הזה, כמו בנשימה, שאנשים ייכנסו לחיים שלנו ויוכלו לצאת מהחיים שלנו באותה קלות, שאנחנו נוכל לזמן אותם פנימה ונאפשר להם ללכת באותה קלות. זה חופש שאנחנו רוצים לעצמנו אגב. אני חושבת שאם אני אבקש שכולם ירימו את היד, אני חושבת שכולם רוצים את החופש הזה ספציפית. נכון, נעמי? ברור, אני ראשונה שאומרת את זה. להיות במקום שבו אתה מרגיש שנכנסת למקום בטוח, ובו קיבלו אותך, ואפשרו לך ללכת באופן חופשי כשאתה מוכן ומזומן ללכת. ואת הגישה הזאת אנחנו רוצים שהתודעה תאמץ, מכיוון שאחת היא נאחסת בכל מה שהיא רואה ומוצא חן בעיניה, כמו ילד מול חנות צעצועים, והיא גם נאחזת מאוד בעצמה ובאושר והקיומי שלה, אז אנחנו צריכים להגיד לה להרפות טיפה, להזכיר לה שלא הכל זה מלחמה ולא הכל זה בלהזיז ולדחוף, אלא הפוך, ופשוט לאפשר לדברים להיות, ולראות לאן זה מוביל. תמיד יש לנו אפשרות לצאת מסיטואציות. אנחנו אף פעם לא באמת לכודים. אנחנו רואים את עצמנו לכודים בסיטואציות, כי התודעה שלנו החליטה ככה. אנחנו צריכים לפתוח את הדלת הזאת מחדש, וללמד אותה שגם במצבים שבהם מרגישה לכודה, היא יכולה להחליט שזה לא כזה חשוב, והיא משתחררת מיד. הרי אנחנו לומדים את עצמנו במצבים. אז כן, לפתוח. זה מתחיל במבט של העיניים שאנחנו נפגוש ברחוב, ובבוקר טוב, ולמרות המסכה, למרות התנאים. אז אנחנו ניכנס למדיטציה. אני מקווה שתהנו מהתרגום שלי, ושאתם שומעים טוב, ושאין עלייה וירידה בצליל. אני מתנצלת שבוע שעבר, it was really קטסטרוף. אין מה לומר מעבר לזה. לא שבוע שעבר, לפני שבועיים, סליחה. אז נתחיל. זוכרים? תן לי לראות מעבר לעצמי. אנו נאמץ לרגע את הצעתו של שנטי דווה, יוגי גדול, והמדיטציה תעזור לנו לעבוד ולהשמיד את הרעיון שבו אנחנו מעדיפים את עצמנו על פני אחרים. הוא טוען כי להעדיף את עצמך על אחרים זה דבר אבסורד. מורה אחר אומר, מורה שאני מאוד אוהבת, למה זופה, כשאתה מוכיר אחרים, כל המשאלות שלך מתגשמו. אז אנחנו נתחיל, ניקח 3 נשימות עמוקות. הלב יתחרר.
לבטן להשתחרר, כמו שעשינו קודם. נתמקם. כמו כולם, אני סובל. מנקודת מבט שלי ישנן שתי ערימות של סבל. הסבל שלי, של הגוף, של התודעה, והסבל של כל השאר. ערימה אחת לא גדולה, והשנייה ממש גדולה. למרות זאת, נדמה כי אני עסוק יותר בערימת הסבל הקטנה שלי. אני הרבה פחות דואג לערימת הסבל הענקית של ביליוני אנשים אחרים. למה אני עושה זאת? במיוחד כשאני שם לב שאני עסוק בסבל, זה עושה אותי אומלל. למה כשאני עוסק בסבל של אחרים זה גורם לי להרגיש אמפתיה, חמלה ואהבה. כמו כולם, אני מרגיש שמחה מפעם לפעם. אין זה הגיוני להסתפק רק בשמחה שלי כשהיא כל כך קטנה. אם אני יכול באותה קלות להזדהות עם שמחה של אחרים, יחד חווים יותר שמחה ביום אחד מאשר כל השמחה שאני אחווה בחיים שלמים. למה אני מגביל את עצמי כל כך? זה לא חכם ולא הגיוני ולא תורם להזדהות רק עם עצמי. כמוני בדיוק כולם רוצים אושר ואינם רוצים לסבל. למה לא להזדהות עם הדחף המשותף לכולם במקום לשים את עצמי בצד כאילו אני שונה או חשוב יותר מאחרים? כמו שהגוף הוא יחידה אחת ולא מקבץ אלמנטים נפרדים ובודדים כמו אצבעות, ידיים, רגליים, כך גם החיים הם יחידה אחת. עליי להזדהות עם כל היחידה ולא להתנתק ממנה. עליי להחליף את הדאגה לעצמי לדאגה לאחר. זאת המחשבה שאנחנו רוצים לאמץ השבוע. כל פעם שהאומללות באה לבקר, אנחנו מיד נזכור שהסיבה שהאומללות באה לבקר זה כי התודעה הייתה עסוקה בעיסוק של הסבל העצמי הקטן שלה. ואנחנו סקילפלי, עם המון מיומנות, נעצור, ננשום, וניקח את התודעה למקום הזה שבו קוראים לו דאגה לאחר. ככל שנרחיב את זה, נתרחק מהמקור של הצרות, מהחרדה הפנימית, מהעצבנות, מכל רגש שלילי שעובר דרכנו. אנחנו נזכיר לעצמנו שאנחנו ויתרנו, ברגע שהתחלנו לאמן את התודעה, ויתרנו על דקות מיותרות של סבל. ואת זה אנחנו לוקחים בכל צעד שאנחנו עושים. את הידיעה הזאת שאני בשליטה, והבחירה שלי להקטין את מה שאני חווה, זו התוצאה שאני פוגש. אנחנו נצא מהמדיטציה. אמון התודעה לוקח אותנו רחוק רחוק מאוד מהאדם הזה שאנחנו פוגשים במראה ואומרת לנו שם כל הסכנה נמצאת. כשאנחנו עסוקים באיך אני משפר את מצבי, שם אנחנו עלולים לפגוש במקומות שבהם יש סבל, כי הרבה פעמים אין לנו תשובות. אין לנו גם את הכלים לנבא מה יהיה, אז
כל העיסוק הזה, כל האנרגיה, כל הזמן שאנחנו מגישים לזה, אנחנו יכולים להפנות למקומות יותר טובים. אז את זה אנחנו רוצים לקחת איתנו. הריחוק הזה מהמקום של האני, שלי, מה שאני מחזיק בליבי, הוא ריחוק בריא. הוא מאפשר, כמו הנשימה מהבטן, לתת לדברים להיכנס ולצאת, בלי שניסה אותם לאחר מכן, למרות שהם כבר לא כאן. אנחנו רוצים להגיע למצב שבו הדקות בהם אנחנו סובלים כי יש סיבה טובה לסבל, לא נמשכות בהמשך. אנחנו לא גוררים עם עצמנו יותר שום דבר. אז עם זה אנחנו רוצים, עם המחשבה הזאת, אנחנו רוצים לצאת לדרך השבוע. אני מקווה שהשבוע הזה ימשיך להפתיע אותנו בטוב, ואנחנו נשמור גם על בטיחות, כי הרצון למלא את כל מה שלא הספקנו ולעשות גורם לנו לשכוח שלפני דקה לקחנו החלטה שיש לה מחיר, והמחיר הוא מאוד מאוד כבד, אבל היה לו גם תועלת מאוד גדולה, והיא בעצם הצלת חיים. אז כן לשמור מרחק, כן לשים מסכות, כן להישמע להוראות, גם אם doesn't make sense, תפתחו חדשות בעולם, למרות שזה נראה טוב פה, מה שקורה בחוץ נראה רע, ולכן עלינו להיות חכמים ופיקחים יותר מכולם, ולהאריך קצת את התקופה הזאת כמה שאנחנו רק יכולים במצב הנוכחי, בלי להסתכן יותר מדי, שנוכל לצאת מזה כבר ונוכל לחזור לעניינים. אני מקווה שב-17/5 נוכל לפתוח את הסטודיו ולהיפגש סוף סוף עם מסכות, למרות הכל. ויש למישהו שאלה? מישהו רוצה להוסיף משהו, לשתף איתי משהו, אני אעזור לו במשהו. לזה אני כאן. קודם כל, תודה שאתם שומרים על עצמכם. זה יותר חשוב מהכל. יותר חשוב מהכל אתם רואים, נגעתי וזהו, הרסתי. חשוב יותר מכל שאתם תהיו מחוברים לעצמכם מספיק כדי לתפוס את עצמכם על חם כשהתודעה ברחה לה למקומות חשוכים. חשוב מאוד שאתם תתפסו את עצמכם בידיים בקטע הזה שאנחנו בנחושים לשמור על התרגול, נחושים לשמור על עצמנו. יש מי שאומר שלא צריך לתרגל למדיטציה כדי להגיע למצב שאתה מאמן את התודעה, יכול להיות. אבל יש דברים שאנחנו פוגשים במדיטציה שהם מאירים פנים. הם נותנים תשובות. שני, את מהממת. תודה רבה על מה שכתבת. אני כל הזמן אזריק לכם את זה. כי הרעיון הוא פה להזכיר לעצמנו שהנהג בהגה זה אנחנו, התודעה זה כלי הרכב הזה שלוקח אותנו ממקום למקום, הוא לא בקרוז קונטרול. אנחנו צריכים לצאת מהמצב של הקרוז קונטרול. זה התפקיד שלנו. היד על ההילוכים, הרגליים על הדוושות, אנחנו עם עיניים קדימה, לא אחורה, כי אין לנו מה לחפש שם. זה מת, זה נגמר. צריכים להתקדם, לרוקן את הבטן מכל מה שיש, להסתכל קדימה. מה אני יכול לעשות ברגע הזה, לבנות ברגע הזה שיפגוש אותי בעתיד. איך אני עושה את זה בצורה הטובה ביותר. זה התפקיד שלנו. כאן נבנה העתיד. לא מחר, לא מחרתיים. ברגע הזה שאני פה מחובר לעצמי ויודע שהידיים שלי על ההגה והרגליים שלי על הדוושות ואני יודע מה אני עושה, אני הולך בבטחה. שמחו על עצמכם, שמחו על העולם, שמחו על התודעה שלכם. אתם אנשים סופר חכמים עם יכולות סופר מיוחדות. קחו את זה איתכם. אני אוהבת אתכם בטירוף. עוד 3 דקות סוגרים לי את הפיד, אז אנחנו נסיים בהקדשה. ואת ההקדשה הזאת אנחנו נקדיש גם לעצמנו וגם לכל היצורים החיים באשר הם, כי אנחנו רוצים לחזור לחיים רגילים.
אני לא יודעת, אני חולמת על חול, אז אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני ממש חולמת על חול, מחכה שזה יעבור. אז תחשבו, לא לחשוב יותר מדי, כי זה גורם לרעש נוסף בתודעה. אם אתם תופסים את עצמכם כשהצ'ופצ'יק של הקומקום מתחיל לצפצף, די. לשים לזה סטופ, אנחנו יודעים את הכפתור הזה. לא להקשיב יותר. אז ההקדשה שלי היום מוקדשת לכל היצורים החיים באשר הם בארץ, בחו"ל, בעולם כולו. צעירים, זקנים, כולם חוזרים לחיים לאט לאט, אז אנחנו נאחל שהם יחזרו לחיים בביטחון, ושהם יפגשו רק בריאות ולא ידעו חולי. ומי ייתן והווירוס הזה ידע סיום טבעי לחלוטין כמו שהיה עם הסארס ב-2005, ונוכל לצאת לחופשי כולם, נוכל לחייך ולחבק את האנשים שאנחנו הכי אוהבים והכי מתגעגעים אליהם. שיהיה בריאות להורים שלכם, לילדים שלכם, לחברים שלכם ולכל מי שפוגש בכם. היום זה יותר חשוב מהכל. אני אוהבת אתכם ממש ממש ממש. בגעגועים גדולים, תודה שהייתם אצלי הערב. שיהיה ערב מקסים מקסים מקסים.